איזה משחק קשוח. יואו, כדאי מה אתם מאמרים? אני מאמר 4-1 לסיטי. שחר, אל תאמר. הוא מצלם את זה. סיטי היא תנצח. סיטי היא תנצח. סיטי היא תנצח. שחר, סתום דפה, אתה פותח לי פה. סתום. וסיטי, אמא, סיטי. שחר, שתוק. סיטי. לא, אני... הוא מצלם את המשחק. כי הוא חושב שנתניה צריך אותי 4-1 והוא רוצה לצלם את זה. אני גם אשלח את זה ליוטיוב. תעלה את זה ליוטיוב, אכפת לי. שחר, אם אנחנו נעלה כל ניצחון שלנו עליך, תתחיל לבכות. כן, וואלה, את האמת שכן, שחר. אבל אני מצלם את המשחק. אני לא יודע, אולי הוא יעזוב את הבית אפילו. לא, אחי. אתה יודע איזה השפלה זה תהיה בשבילו, עם כל הפסד שלו אנחנו נעלה? אבל אני מצלם את המשחק, זה יהיה משחק קשוח. כן, הם צלמים שנים. כי הם חושבים שעכשיו עכשיו הם חושבים שמישהו נהרג והם מתפללים עליו. קושי מה שאין בו סבינה.